אנחנו מכריזים היום על עוד פריצת דרך דרמטית לשלום, עוד מדינה ערבית שמצטרפת למעגל השלום, והפעם נורמליזציה בין ישראל לסודאן. איזה מהפך אדיר. בחרטום בירת סודאן אומצו ב-1967 שלושת הלאווים של הליגה הערבית. לא לשלום עם ישראל, לא להכרה בישראל ולא למשא ומתן עם ישראל. ואילו היום חרטום אומרת כן לשלום עם ישראל, כן להכרה בישראל וכן לנורמליזציה עם ישראל. זהו עידן חדש, עידן של שלום אמיתי, שלום שהולך ומתרחב עם מדינות ערביות נוספות, שלוש מהן בשבועות האחרונים. בקרוב ייפגשו משלחות של סודאן וישראל כדי לדון על שיתופי פעולה בתחומים רבים, ביניהם חקלאות, מסחר ועוד תחומים חשובים לאזרחינו. שמי סודאן פתוחים היום לישראל, וזה מאפשר טיסות ישירות וקצרות יותר בין ישראל לאפריקה ולדרום אמריקה. אני מודה ליושב לי, ראש מועצת הריבונות של סודאן, עבד אל-פתאח אל-בורחאן, ולראש ממשלת סודאן, עבדאללה חמדוק, ואני מבקש להודות שוב לנשיא טראמפ ולצוותו על חלקם במהלך ההיסטורי החשוב הזה. אנחנו מרחיבים את מעגל השלום. איזו התרגשות, וכן ירבו. שבת שלום.